קמת בבוקר, מתאר לעצמי, ראית גם אתה את הציוץ הזה, או ראית אותו אתמול בלילה. נסה רגע להסביר לי איך דבר כזה קורה. אני לא מבין, באמת, ואני די שמח שראש הממשלה, לא רק שהוריד אותו, אלא גם שהביע התנצלות בפה מלא, בפעם הראשונה שאני זוכר להתנצלות כזאת של ראש הממשלה. הוא כנראה לקח לו ולסביבתו הקרובה להבין את המשמעויות של מה שנראה כתקיעת סכין בגבם של המפקדים ושל החיילים בשעה הזאת. אני מניח שמישהו יעץ לו חלק מהתשובות שהוא נתן במסיבת העיתונאים, הרי שאלו אותו במסיבת העיתונאים, אז הוא ענה. אז ניסו לקחת את זה ולהעלות את זה גם על הכתב, אבל שזה מתחבר לעובדה שראש הממשלה סביבתו עסוקים באיסוף חומר על הרמטכ"ל, בעת הדרוכים נגד הרמטכ"ל וראש השב"כ, בכל מיני ציוצים מוזרים מפה וממיאמי, אז הכל התחבר ביחד, חבל שזה נעשה. ליד ראש הממשלה צריכים להיות מערכת של מאזנים ובולמים יותר טובה ממה שיש. אם זה לא הוא עצמו, צריך להיות מסביבתו אנשים שאומרים לו עד כאן לא יהיה. וטוב שחבל שזה קרה, וטוב שהוא התנצל.